אתם מאזינים לכאן הסקטים, הפודקאסטים של תאגיד השידור הישראלי. היי, אני דנה פרנק, אתן על חיות כיס. בשבוע שעבר הייתה ישיבת ועדה מאוד סוערת בכנסת. תגידי, אני נוסע פעם בשבועיים לאושרד, אני נראה לך לשמור שבועיים בקבוקים בבית? אז מה תעשה איתם? נראה, בפח! בפח? הישיבה הזאת לא עסקה במשבר הפוליטי הבלתי נגמר. היא גם לא עסקה במשבר הכלכלי, או הבריאותי, שמלווים אותנו כבר 9 חודשים. הישיבה עסקה באחד הנושאים שהם, על פניו, הכי מנומסים, משעממים ומובנים מאליהם בעולם. אבל רק על פניו. תראו, אני קודם כל בעד מחזור, בעד לשמור על איכות הסביבה, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אנחנו בעד איכות הסביבה, כמובן. אבל אי אפשר ליישם את זה ביישובים הערבים. אני אומר שכולנו פה, ערכי הסביבה חשובים לנו. אני אומר את זה בדיוק. אני בעד הפיקדון, אני פשוט רוצה לדעת איך זה הולך. זה לגיטימי ונדרש מחבר כנסת לשמוע. לישיבה של ועדת הכלכלה הגיעה השרה להגנת הסביבה, גילה גמליאל, לבושה לגמרי בלבן, כמו קלה. היא באה לעשות משהו מאוד טכני, רק לאשרר את החלת חוק הפיקדון על בקבוקי משקה גדולים. כמו שעושים עם הקטנים, גם עם הגדולים. אבל איכשהו, שום דבר בחוק הזה, שנשמע הכי ברור ונהיר בעולם, לא בא בקלות. כולם מסכימים על השורה התחתונה. כולם, מכל הכיוונים, מסכימים שחייבים חייבים למחזר. אבל, בעוד שצד אחד בדיון משוכנע שאפשר להמשיך למחזר באופן וולונטרי, הצד השני משוכנע שכדי לרתום את הציבור, חייבים לתת להם כסף. מוכרחים פיקדון על כל בקבוק. ואיכשהו, בתוך אי ההסכמה הזאת, מצטברים כל השסעים, הקונפליקטים החברתיים וחוסר האמון שיש בחברה הישראלית. הנה עוד שד יוצא מהבקבוק. אז השבוע בחיות כיס, בואו נצא למסע בעקבות 30 אגורות, כולה 30 אגורות, ונבין יחד איך יכולות להיות כל כך הרבה מחלוקות וכל כך הרבה אינטרסים בנושא שכולם באדום. לפעמים אנחנו מסתכלים על משהו ופתאום הוא הופך למשהו אחר. ממש לנגד עינינו. כמו התמונה הזאת שלרגע רואים בה אישה זקנה ולרגע אישה צעירה, אבל זה גם קורה עם דברים אחרים, לא אשליות אופטיות. משהו כזה קרה לעמיעד לפידות. פעם הייתי בצבא 13 שנים, והייתי בטוח שביטחון זה הדבר הכי חשוב, עד שהבנתי שעם כל הכבוד לביטחון, על מה נשמור בסוף? על הרמות זבל, נחלים מזוהמים, קרקע מורעלת. עמיעד שירת בחיל הים. כקצין צעיר בתחילת שנות ה-90, הוא יצא ללימודי סביבה באוניברסיטת חיפה. באחד הקורסים הם התבקשו לבחור סביבה ולחקור את המצב האקולוגי שלה. עמיעד, שחי בים כל חייו, בחר במפרץ חיפה, וגילה שהמפרץ מזוהם לחלוטין. ולא רק זה, הוא גם הבין שהים, אותו לקח כמובן מאליו עד לאותו הרגע, מזוהם גם באשמתו. אני אתן לך סיטואציה, הסטיל עומד מוכן לביקורת המפקד, המפקד כבר על הרציף, פתאום הקצין על הסיפון קולט שהפח, שכחו לרוקן אותו. אז טק, רוקנו אותו לים, והספינה נקייה. שטפנו את הספינות, תדלקנו את הספינות, זה שנשפך מים ושמן ולכלוכים לנמל, בסדר, זה, חשבנו שככה צריך להיות, העיקר זה שהספינה, שהתפקיד שלה זה לשמור על מדינת ישראל, היא תהיה קשירה, היא תהיה טובה. כשהים השתנה לנגד עיניו של עמיעד, הוא לא יכל להתעלם. משהו בתוכו השתנה לנצח, הוא נעשה חייל בצבא הסביבה. הוא התחיל להתמקד בהשפעה ופתרונות פסולת, הוא נהיה מומחה רציני והתחיל לייצר קומפוסט, וגם לייעץ לאנשים, חברות ורשויות בנושא. במרץ 2018, הוא התחיל לעבוד כראש תחום פסולת ורכז קיימות בארגון אדם טבע ודין. שם הוא מצא אויב ענק, נמסיס. בקבוקי שתייה גדולים. אלו שמקשטים כל פריסה בצבא ובעבודה, אלו שמגיעים לשולחן השבת או לפיקניק, אלו שמכילים סוכר וגזים, וגם אלו שיש בהם סתם מים. הם האויב מספר אחת של עמיעד לפידות, ובמידה מסוימת גם של הטבע בישראל. מה שמעלה את השאלה, מה? איך הבקבוקים הם כזה רשע? פלסטיק בישראל מיוצר 1,000,000 טון בשנה, ובקבוקים הם בסך הכל 30,000 טון. מה זה? זה 3% מהסיפור הזה. אז מה אתם כל כך מסתערים על הדבר הזה? אז יש פה כמה דברים. כדי להבין מה הבעיה עם הבקבוקים, צריך לחשוב על בקבוק היפותטי. אדם שותה קולה מבקבוק גדול, מסיים את השלוק של השכלה, ועכשיו הוא צריך להחליט מה לעשות עם הבקבוק שנשאר לו ביד. יש לו כמה אפשרויות. בואו נתחיל מהמסלול הראשון, והאפשרות המועדפת מבחינה מוסרית וסביבתית, להשליך את הבקבוק למחזורית. אתם יודעים, הכלובים האלה, את המחזוריות מפעיל תאגיד אלה, שאחראי גם על הבקבוקים הקטנים.
אם אתם מחזירים בקבוק קטן לסופר, הסופר שומר את הבקבוק ובבוא יום מעביר אותו לאלה, תאגיד המחזור. תכף נדבר עליהם. בכל מקרה, אלה אוספים וגם מזדקים מול הסופר על דמי הפיקדון. אגב, אם אתם תאגרו יותר מ-2,500 בקבוקים, כמו אנשים רציניים, לא תצטרכו לבוא לסופר, אלא יגיעו עד אליכם לפתח הבית. באתר האינטרנט של אלה יש וידאו ממגנט עם המוזיקה הכי חופרת בעולם, שמראה מה קורה לבקבוק בהמשך המסלול. אחרי שהשארתם אותו באחד מ-24,000 כלובי המחזור הפזורים ברחבי הארץ, או החזרתם אותו לסופר ולקחתם את הכסף. קודם כל, מסעית של אלה, אחת מ-35 מסעיות, תבוא ותיקח אותו לתחנת מיון. בתחנת המיון הוא יתמיין, הפחיות יהפכו לריבוי אלומיניום, הזכוכיות יישברו ויותחו מחדש, והפלסטיקים ימוינו לפי צבעים, יגרסו לשבבים קטנים, ואז יותחו ויהפכו לצלחת חד פעמית, או חמגשית, או למוצר פלסטיקי אחר. אגב, מאוד הייתי רוצה שמישהו מתאגיד אלה יספר את כל הסיפור הזה במקומי, אבל תאגיד אלה לא רצו להשתתף בפרק הזה, למרות שיש להם קייס לא רע נגד הרחבת חוק הפיקדון. עוד נגיע לשם. בכל מקרה, זה נשמע שתאגיד אלה עושים את זה, שהם על זה ברמות. אבל יש עם זה כמה בעיות. הראשונה היא שאלה לא מצליחים להגיע לכל הבקבוקים. לכמה בקבוקים הם מגיעים? או, חוק הפיקדון על בקבוקי משקה, תשנת 1999, אומר שהסיפור של הפיקדון יהיה על בקבוקים קטנים, הוא מבקש מחברות המשקאות לאסוף את הגדולים. זה מה שגרם לחברות הגדולות להקים את אלה, איסוף למען הסביבה. בעצם, אלה היא זרוע הביצוע לענייני מחזור של 4 חברות. טמפו משקאות, יפאורה תבורי, מעיינות עדן, והחברה המרכזית לייצור משקאות קלים, שהיא החברה של קוקה קולה בישראל, ומחזיקה 51% מהשוק. בשנת 2010 נכנס לחוק תיקון שאומר לאלה, תהיו טובים, תאספו בערך חצי מהבקבוקים הגדולים, נמשיך בסידור הזה, קטנים בעד פיקדון, גדולים למחזורית. לא תגיעו לאחוז הקבוע בחוק, נפעיל טייס אוטומטי. בחיי קוראים לזה טייס אוטומטי. באופן מיידי נחיל את הפיקדון גם על הבקבוקים הגדולים, בלי שיקול דעת. וחברות המשקאות, דרך אלה, עמדו ביעד. הן אשכרה הגיעו אליו בכל שנה בעשור הקודם, חוץ מבשנה אחת, 2016. מה שמעלה את השאלה, מה רוצים מהם? למה מפילים עליהם את הפיקדון גם על הבקבוקים הגדולים? אז ככה, זה נכון ששנת המחלוקת היא אחת, 2016. זאת גלית כהן, היא סמנכ"ל לתכנון מדיניות ואסטרטגיה במשרד להגנת הסביבה. ראינו שיש הרבה בעיות. זה לא רק העמידה ביעדים, זה גם איך עומדים ביעדים, וגם כשלעצמו היעד הוא מאוד נמוך. החוק דורש מעט מאוד יחסית. היעדים של איסוף הבקבוקים הגדולים משתנים משנה לשנה, אבל נעים בין 55% ל-57%. לשם השוואה, מדי שנה נאספים כ-80% ממחלי המשקה הקטנים, אלו שחייבים בפיקדון. החוק אומר לחברות המשקאות להגיע לפחות ליעד, בדגש על לפחות. אבל החברות עשו את המינימום רק כדי לא לחטוף כנס, או חלילה להגיע למצב שחוק הפיקדון מורחב. ובדיוק מהסיבה הזאת, השרה גילה גמליאל רצתה להרחיב את החוק. תקשיבי, 10 שנים היה להם את האפשרות לבוא באופן וולנטרי. אין להם שום רצינות בזה, הם חשבו שהם יכולים לבוא ולהפעיל את האימתם על חברי כנסת ואת הלחץ שהם הפעילו עליהם כדי שזה לא יעבור, ואני מאוד שמחה ש... כל הלחצים האלה לא השפיעו לא עליי ולא על חברי הכנסת שבסופו של יום הצביעו בעד. דבר שני זה האיך. כי, וזה די מדהים, רוב הבקבוקים הגדולים שמגיעים לאלה בכלל לא נאספים דרך המחזוריות. הנה יובל לסטר, ראש אגף מדיניות ואסטרטגיה במשרד להגנת הסביבה. בערך 60% מהבקבוקים מגיעים לפח הירוק בסוף. מהפח הירוק זה יכול להגיע או למטמנה, או לתחנת מיון שממנה מחולץ הבקבוק אחרי שהוא נאסף עם עוד הרבה פסולת. בדרך כלל זה פוגע באיכות של הבקבוק, וכך זה מונע גם את המחזור שלו בהמשך. במקרה הטוב, הרשויות המקומיות משלמות על פינוי השפעה, ואז בתחנות מיון ההשפעה המקומיות מוכרים את בקבוקי המשקה הגדולים לאלה. במקרה הרע, הבקבוקים הגדולים מועברים יחד עם כל שאר הזבל שלנו להטמנה. וגם על ההטמנה, הרשות המקומית משלמת. בקבוק פלסטיק, אם הוא לא יהיה מוחזר, הוא נשאר בטבע כ-500 שנה. זה יכול להיות במטמנה, זה יכול להיות בשטח פתוח, זה יכול להיות בים. זה סוף המסלול השני האפשרי לבקבוק. להתאמן באדמה, לנצח. וזה פשוט חבל. חבל על הפגיעה הסביבתית, חבל על הכסף של הרשות, אבל גם חבל, כי למחזר פלסטיק של בקבוקים זה ממש יעיל. פלסטיק פט, ממנו הבקבוק עשוי, זה חומר טוב. זאת שוב גלית מהמשרד להגנת הסביבה.
לזה אנחנו קוראים up cycling ולא down cycling. לא לקחת חומר שבעבר הוא היה נניח בקבוק, ולהפוך אותו להיות, לא יודעת, פסל. זה לא מחזור מבחינתנו. מחזור מבחינתנו הוא כזה שסוגר את המעגל, לוקחים את זה כבקבוק, משתמשים בו, ואפשר להחזיר אותו בחזרה, להפוך להיות בקבוק שוב. זה נקרא bottle to bottle. אז הבקבוק ההיפותטי שלנו יכול להגיע למחזור דרך המחזורית, או דרך תחנות מיון ההשפעה. הוא יכול להתאמן באדמה יחד עם כל הזבל שלנו, ויש עוד מסלול אפשרי לבקבוק הזה. להיות מושלח ככה סתם, איפה שאתם מסיימים לשתות אותו. ואם זה נשמע לכם כמו דבר רבילי לעשות, אתם במיעוט. או שאתם משקרים, כי 18% מהפסולת שנמצאה זרוקה בסביבה בישראל, היא בקבוקי פלסטיק גדולים. כמעט חמישית מהאיכס שאתם רואים בפארקים או בנחל שנסעתם אליו בשבת, בקבוקי שתייה. זה עמיעד לפידות מאדם טבע ודין. אם אני לוקח את כל הבקבוקים שמושלחים בטבע בישראל בשנה, אני יכול לחסות את כל העיר גבעתיים בגובה של 10 מטר. זאת המשמעות של הבקבוקים האלה בטבע. בקבוקים מישראל נמצאו ביוון ונמצאו באיטליה, והם ממלאים את קרקעית הים, כי באיזשהו שלב הם שוקעים והם מתפוררים, והוא ממלא את העולם שלנו במיקרופלסטיק. בישראל שותים 2 מיליארד בקבוקי שתייה מדי שנה. הנפח של הבקבוקים בזיהום, במרחב העירוני והטבעי, מעמיס עוד עלות על המדינה. ניקיון. מנקי הרחובות והאזורים הפתוחים עובדים קשה יותר, כי אנחנו שותים פיוסטי אפרסק בקבוק גדול, ואז משאירים אותו למנוחת עולמים במקום שבו נשתה. די ברור איך כל כך הרבה בקבוקים מוצאים את דרכם לזהם את המרחבים הפתוחים שלנו. זה פשוט המקום שבו הם נצרכים, וגם ברור איך אפשר למנוע את זה. פשוט צריך לגרום לבקבוק להיראות אחרת. זאת אומרת, הבקבוק יישאר אותו בקבוק. אבל אנחנו נראה אותו בצורה שונה. צריך לצבוע אותו בצבע שונה מהעלים והאבנים, והצבע הזה צריך להיות בולט. ממש זוהר. משהו כמו כסף. כסף שנדע שיגיע אלינו לידיים, אם נמחזר כמו שצריך. כאן נכנס לתמונה חוק הפיקדון. עשר שנים עומדת האופציה להרחיב את חוק הפיקדון כך שיכלול גם בקבוקים גדולים על שולחנם של השרים להגנת הסביבה. השר גלעד ארדן כמעט הכניס אותו ובסוף ויתר. השר אלקין היה אמור להפעיל את הרחבת החוק, והמשמרת שלו הייתה השנה שבה תאגידי המחזור לא עמדו בהתחייבות, שנת 2016 המפורסמת, אבל גם הוא נמנע מזה. אז מבלי ממש להכניס אתכם לכל ההיסטוריה הארוכה הזאת, ביקשתי מעמיעד לפידות שיעזור לי להבין את התחיות החוזרות ונשנות של הרחבת החוק, ומה עומד מאחוריהן. מדובר על הרבה מאוד מיליונים, מאות מיליונים בשנה, שזה יעלה ליצרני המשקאות השונים. וברור, למה הם מתנגדים לזה? הם, המטרה שלהם זה לא להציל את העולם, המטרה שלהם זה למכור כמה שיותר מים עם צבעי מאכל וכימיקלים שונים לציבור, ולהרוויח כמה שיותר כסף. מה יקרה מזה אחר כך? זה ממש לא מעניין אותם, זה גם לא צריך לעניין אותם, אני מבין אותם. עמיעד מתייחס באופן כללי ליצרני משקאות, אבל ברחבי העולם, כשמדברים על התנגדות לפיקדון על בקבוקים, מדברים על חברת קוקה קולה, שהייתי מאוד שמחה שיגיבו, אבל זה לא קרה בינתיים. אם הם יגיבו, נפרסם את זה באתר. זה מנכ״ל המשרד להגנת הסביבה, דוד יעלומי, מתוך ועדת הכלכלה בשבוע שעבר. אני מחזיק פה מסמך של מושל מדינה באוסטרליה, שהוציא מכתב גלוי לפרלמנט, לכל חברי הפרלמנט. אני לא אקריא את כל המכתב, אני רק אקריא שני משפטים מהמשרד. חברות המשקאות הבינלאומיות, התעשייה הזאת, היא ערכה במשך 30 שנה קמפייני הפחדה, scare campaign, כנגד כל אחת מהממשלות שהיו ב-30 שנה האלה, שהעזו להעלות על הדעת לשים 10 סנט של ערך כלכלי על הבקבוקים. 30 שנה הם הצליחו. בישראל קוקה קולה היא חלק מהחברה המרכזית למשקאות קלים, שמחזיקה בסך הכל 51% מהשוק. הסיפור מאוסטרליה נשמע באמת מופרע. רק שממש במהלך הוועדה שישררה את החוק בשבוע שעבר, היה ניסיון משוגע לגנוב את התהליך. כאן, אצלנו, בלבנט. החקים שהשתתפו קיבלו מראש נייר עמדה של משרד הכלכלה, שמזהיר שהרחבת חוק הפיקדון תעלה למשק 250 מיליון שקל. אלא שתוך כדי הדיון בוועדה, עלתה יועצת של המשרד, ואמרה שאין למשרד שום קשר לנייר העמדה, ולמיטב הבנתה, לוביסטים עומדים מאחוריו. מופרע, לא? ומה שעוד יותר מופרע, זה שחוץ מכתבה בהארץ, בשום מקום בתקשורת הישראלית, לא דיווחו על זיוף של מסמך ממשלתי בידי גורם עלום, במטרה מוצהרת להפוך חוות דעת של המחוקק. אז
מי עומד מאחורי המסמך? אף אחד לא יודע. גם כאן, אגב, הייתי שמחה להביא את תגובתה של החברה המרכזית למשקאות יצרנית קוקה קולה בישראל, אבל גם שם בחרו שלא להתראיין או להגיב. אז אפשר לנחש אילו מין לחצים הופעלו על השרים בעשור האחרון. ומה חיכה לגילה גמליאל, כשלפני שנה וחצי היא נכנסה לתפקיד השרה להגנת הסביבה, ואשכרה התחילה להתעמק בנושא. במקום לחתום אוטומטית על המשך קיום החוק, רק על הבקבוקים הקטנים, השרה ומנכ"ל המשרד שכרו חברת ייעוץ בשם פרטו, שתברר את הנושא לעומק, אחת ולתמיד. ובספטמבר האחרון, הם הגיעו למסקנה. אנחנו עושים היום היסטוריה במדינת ישראל עם החלטה חשובה שקיבלתי להכיל פיקדון על בקבוקי ליטר וחצי. המהלך לניקיון המרחב הציבורי ולחיסכון... יחד עם ההחלטה, המשרד הציג תוכנית ממש מרשימה. היא מתחילה מהמקום שלא הייתם מצפים שמשרד ממשלתי יעמיק בו. חוויית המשתמש. אני לא יודעת אם אי פעם יצא לכם להחזיר בקבוקים קטנים, אבל זה לא כל כך כיף. צריך להיגרר איתם לסופר, הקופאית רק ראתה אתכם כבר הלך לה היום, במיוחד אם באתם עם הרבה בקבוקים, והרי לא תבואו עם בקבוק אחד או שניים. יותר מזה, אם תגיעו בשעת העומס לסופר, וכנראה הגעתם בשעת העומס לסופר, כי אתם לא בפנסיה, ואתם לא עושים קניות ב-10 וחצי בבוקר, יכולים אשכרה להגיד לכם לקחת את כל הבקבקת ולחזור מחר. ובמצב הנוכחי עם המגפה הזאת והכל, זה אפילו עוד יותר לא לעניין. הנה יובל לסטר מהמשרד להגנת הסביבה. מה שאנחנו רוצים לעשות זה בדיוק להפוך את זה, להפוך את זה על ידי זה שאנחנו נציב מכונות אוטומטיות, אגב, הם יכולים להיות גם מחוץ לרשת השיווק, כך שצרכן יכול להגיע גם בשעות שנוחות לו, הוא יכניס את הבקבוקים בצורה מהירה מאוד, הוא מקבל חזרה או שובר או החזר כספי, גם הקימונאי מרוויח מזה שהוא חוסך את כוח האדם והשטחים שנדרשים לו כדי לאסוף ולשמור את הבקבוקים ולחכות לתאגיד אלה שיבוא לאסוף את הבקבוקים ממנו. המכונות ממש מושלמות, הן יודעות להפריד את הפסולת במקור, כלומר, אם תכניסו בקבוק סודה ואז בקבוק יין ואז בקבוק של תרכיז פטל, המכונה תדע שמדובר בפלסטיק, זכוכית פלסטיק, תשלח כל בקבוק למקום הנכון לו וגם תדחוס אותו. אם היום יש 24,000 מחזוריות, המכונות יהיו הרבה פחות, כי הן יכולות לקלוט פי 25 ויותר ממה שמחזורית יכולה לקלוט. וגם האיסוף שלהם יהיה עם פחות נקודות, אז פחות מסעיות ייכנסו לתוך הרחובות, ולכן התשתית פה מטיבה עם הציבור ואזרחי ישראל. בסופו של התהליך הקצר והיעיל הזה, תקבלו שובר עם הכסף שמגיע לכם, ואז תיכנסו לסופר ותפדו אותו כמו גדולים, או שתתרמו אותו. בסקר האחרון שעשינו לגבי עמדות הציבור, שאלנו כמה מתוך הציבור מתכוון למעשה להחזיר אותם לסופר, וכמה מתכוון לתרום אותם. אם אנחנו למשל נציב מכונות דחסניות של בקבוקים בבתי ספר או בגני ילדים. ומצאנו ש-20% מהציבור מתכוון ומעוניין לתרום את הבקבוקים האלה למוסדות חינוך כאלה ואחרים. מדובר פה על הכנסות של עשרות מיליוני שקלים בשנה, לטובת פעילויות נהדרות. במקומות אחרים בעולם, בהם יש מכונות בשפע, התוכנית הזאת עובדת מדהים. באונטריו, קנדה למשל, ההחזרה של הבקבוקים הגדולים מתקרבת ל-100%. ואם כל הקצפת הזאת לא מדברת אליכם, חכו. כי יש גם דובדבן. בישראל יש מפעלי מחזור לאלומיניום ולזכוכית. למה אין מפעל? לפלסטיק האיכותי של הבקבוקים. פלסטיק פט. אותו שולחים לחול. לאורך כל השנים לא קם מפעל מחזור של בקבוקי פט בישראל. טענות שעלו מהתעשייה זה שפשוט אין לזה ישימות כלכלית. ואנחנו פנינו לארגון בינלאומי שסייע לנו בעבודה כלכלית, שהעריכה האם יש כלכליות להקמת מפעל מחזור בקבוקים בישראל. והמסקנה של העבודה הייתה שככל שיוטל פיקדון, יהיה כלכליות בהקמת מפעל פט בישראל. בעצם היזמים איתם המשרד התייעץ אמרו לו, תשמע, בשביל הזרזיף הזה שמגיע מהמחזורית או מהפח הירוק, ולא ממש נשמר בתנאים טובים, והרבה פעמים מזוהם בפסולת ביולוגית, בשביל זה לא מקימים עכשיו מפעל של פט איכותי. אבל אם אתה מביא לנו פה מכונות שמביאות את הפלסטיק הטוב והזכוכית הנקייה, יש מה לדבר. מכונות ידאגו לכמויות ולהחסנה נאותה. ככה כן אפשר להקים מפעל. יובל וגלית אומרים שכבר עכשיו יש שתי חברות בינלאומיות גדולות שבודקות אפשרות להקים מפעל למחזור פט. חדש לגמרי, עם מלא מקומות עבודה, שייתן איזה בוסט של צמיחה במשבר הכלכלי של הקורונה. ואז עם כל היופי הזה, ועם התוכנית המגובשת ביד, בשני בדצמבר ניגשה גילה גמליאל לוועדת הכלכלה. כל מה שגילה רצתה זה רק לאשרר את הצו שיפעיל את החוק תוך שנה בדיוק.
וזה לא הלך כל כך חלק. הוקדש שעתיים של הוועדה, זה זמן של הוועדה. יכולה להשאיר את המנכ״ל, אנחנו רוצים לקיים דיון על הפיקדון, על סוגיית המחזור, רוצים לקבל תשובה. חברי הוועדה והאורחים שהשתתפו בדיון התחלקו לשלוש קבוצות. קבוצה אחת תמכה לחלוטין בהצעה של השרה. קבוצה שנייה תמכה בהצעה, רק תהתה למה צריך שנה, למה לא להקות בברזל בעודו חם, במיוחד בישראל שבה המציאות הפוליטית כל כך הפכפכה. השרה הסבירה שהתהליך ייקח זמן, צריך לפנות את כל המחזוריות. תאגיד המחזור אלה צריך להתאים את עצמו למצב, צריך לרכוש את המכונות, צריך לפזר אותן, צריך לחנך את הציבור, וגם קורונה. והקבוצה השלישית פשוט התנגדה לגמרי לכל התוכנית. בקבוצה הזאת היו כל מיני אנשים, גם ח"כים, אבל גם נציגי התעשייה והכימונאים. הלו. היי רמי, זו דנה פרנק מכאן, מה שלומך? למשל, רמי לוי. תראה, זה אבסורד מה שקורה עם הפיקדון של הבקבוקים הגדולים. רמי אומר שהוא הכי בעד מחזור, אבל מתנגד לתוכנית של המשרד להגנת הסביבה, ויש לו נימוקים לא רעים. קודם כל, הוא אומר, הציבור בכלל לא ממחזר. בוא נסתכל על המחזור של הפחיות הקטנות והבקבוקים הקטנים. זה חוזר או אלה של הפאבים, שאתה יודע, תצאים בפאבים שזה, או במסעדות, או שאנשים שאוספים את זה מתוך הפח השפע. וחלק קטן מאוד זה חוזר דרך משק הבית, שהגברת או האדון שבאים לסופר ומחזירים. רמי אומר שלאנשים אין בכלל תרגל לקחת את הבקבוקים לסופר. מקסימום לזרוק במחזורית, וגם זה רק היא ממוקמת ליד הפח הרגיל. מצד שני, אומרים במשרד להגנת הסביבה, זה לא שאנשים קונים המון בקבוקים קטנים הביתה. המקומות שממחזרים, ממחזרים כי שם צורכים את הבקבוקים הקטנים. ההסתייגות השנייה של רמי היא מהכסף, כי הפיקדון יעלה את המחיר של המוצר לאזרח הקטן. ונתתי דוגמה, אנחנו מוכרים מים מינרלים של ליטר וחצי, 10 שקלים שישייה, כאילו 1.5 שקל, זה בקבוק. עכשיו, אם ישימו 30 אגורות, מייקרים את זה באופן אוטומטי ב-20% את המים. תומכי התוכנית חושבים שכמעט אין סיכוי שתהיה העלאת מחיר. אם נסתכל על הבקבוקים הקטנים למשל, כשהוטל עליהם פיקדון של 25 אגורות, המחיר לצרכן עלה רק ב-8 אגורות, לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. חברות המשקאות והכימונאים ספגו 17 אגורות מעלות הפיקדון. בסוף בסוף, המחיר הוא החלק הכי פגיע של החברות, שם התחרות שלהן. ואם חלק מחברות המשקאות יבחרו לספוג את המחיר, אולי אפילו להוריד אותו, כי מחזור הבקבוקים יכול לאפשר להן לחסוך בעלויות לאורך זמן, כל שאר החברות ילכו בעקבותיהן. השרה להגנת הסביבה, גילה גמליאל, אומרת שבכלל לא צריך לרחם על חברות המשקאות שיפסידו קצת כסף, מה קרה? חברות המשקאות עם השנים למדו לעשוק את הציבור, וכשרואים גם את המחירים מול מה שקורה בעולם, יש פער דרמטי, אז בהקשר הזה, במקום לחשוב שהם לא יכולים לספוג את הפיקדון, בעיניים בהחלט יכולים וצריכים כמזהם משלם לספוג גם את הפיקדון ואת העלות שלו. הפגיעה בכיס של הצרכן היא רק חלק מהוויכוח הכלכלי הסוער סביב הרחבת הפיקדון. תקשיבו למשל למה שאמר חבר הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה בדיון הסוער בוועדת הכלכלה בשבוע שעבר. הפערים בתחשיב הכלכלי לא פרופורציונליים. אם העלות התוספתית... מה שחק פינדרוס אומר זה שיש על
אנחנו מדברים על כמה אלפי מכונות בכל הארץ. כלומר, הכל ביחד מסתכם במיליונים. כל העלויות הללו אמורות ליפול על היצרנים, על חברות המשקאות. החוק קובע שמחיר הפיקדון חייב להיות לפחות 30 אגורות. חברות המשקאות טוענות שהן יצטרכו לגבות יותר, בערך 70 אגורות, כדי לממן את המכונות היקרות. בשורה התחתונה, המשרד להגנת הסביבה קבע יעד, ואת הדרך אליו צריכות לממן החברות. הן לא חייבות. החברות יכולות לנסות לעמוד ביעד כמו שהן עושות עכשיו, עם שקיות מגילות שניקח לסופר ומסעיות שיבואו לאסוף אותן. אבל אפילו אם הם ינסו לעמוד ביעדים ככה, המחקר של המשרד אומר שזה יהיה להן כל כך יקר ולא משתלם, עד שעדיף כבר להשקיע במכונות. קודם כל, זה מזוהם. זה שוב רמי לוי. כשעושים את זה מהזבל, ועושים את מה שעושים כרגע, אז לא יודעת כמה המסכנות, העובדים, הקופאיות הראשיות, צריכות לספור את זה, שזה יוצא מהזבל, לגוע בזה, אם זה לא יהיה בצורה מסודרת עם מכונות, לא רוצה שיבוא אליי עם זה, מה פתאום, איפה נעשים אותם? רמי לוי הוא כבר לא איזה בעל בסטה קטנה במחנה יהודה. הוא סמל לקימונאות בישראל. ולכן, הוא היה בין האנשים שהשרה גמליאל הזמינה להתייעצות בשלב גיבוש התוכנית. אבל מבחינת רמי, כל הדיבור על מכונות מה מכונות, הוא לגמרי דיבור באוויר. עד עכשיו עשו מכונות, במה שהבטיחו לפני 10 שנים, כמה כבר 10 שנים, התוכניות הקטנות המחזירים, אז אמרו שישימו כמה אלפים של מכונות, לא שמו כלום. אני בכל הרשת שלי נתנו לי מכונה אחת. כל המכונות האלה שנשמעות כל כך מהעתיד הן כבר מהעבר. הן אמנם עובדות יפה מאוד באירופה ובקנדה שלכם, אבל וואלה, בארץ כמעט לא נתקלים בהן. וזאת לא הבעיה היחידה של רמי לוי עם אלה. למעשה, רמי כרגע תובע את אלה, בטענה שבעשור האחרון, אלה לא החזירה לו דמי פיקדון בסכום של 3.5 מיליון שקלים. רק להבין, זה תאגיד מחזור. תאגיד מחזור נגד מחזור, זה דבר חדש. לא, תאגיד מחזור שצריך לעשות את זה מחר בבוקר. מי חותם לנו שהתאגידים ישקיעו מיליונים בתהליך מחזור חדש ואיכותי? זאת אולי השאלה הכי גדולה מכולן. את גילה גמליאל זה לא מדהיג בכלל. כל המאמץ של החברות היה כדי למנוע את החוק. ברגע שהחוק עבר והוא ברשומות, אין להן יותר ברירה. אם או בלי מכונות, הן חייבות להגיע ליעד הרבה יותר גבוה ולאסוף הרבה יותר בקבוקים. אנחנו בהחלט יכולים לכפות על אנשים את החוק. והחוק קבע באופן חד משמעי יעדים של איסוף הבקבוקים, ובפרוצדורות הקיימות, במידה והם לא יעמדו ביעד, הם יצטרכו, יוטלו עליהם עיצומים שהם יצטרכו לשלם. אז במקרו, מול גודל העיצומים, אל מול גודל האפשרויות, הם יצטרכו למצוא פלטפורמה שכן תעבוד. גם כאן, אגב, הייתי מאוד רוצה להסביר מה אלה אומרים, מה התגובה שלהם, איך הם מסבירים, מה הם מתכננים, אבל באלה עדיין לא חזרו אליי. אנא המתינו ותענו בהקדם. העברנו את זה לטיפול של יחסי הציבור שלנו. אז הם אמורים להיות איתכם בקשר. מתי הם יחזרו אליי? אני יודעת להגיד לך. באופן מפתיע, בדיון בוועדת הכלכלה בכנסת, השאלות הכלכליות עמדו בשקט בצד. השאלות שאנשים צרכו, שגרמו לחק יעקב מרגי, יו"ר הוועדה, לקטוע אנשים, היו שאלות על דרך חיים, שאלות שקשורות לפערים סוציו-אקונומיים וחברתיים. כאן, השד יוצא מהבקבוק. כי השאלות יכולות להסתכם בשתיים שהן עולם שלם. השאלה הראשונה היא, מה המרחק ביניכם לבין הסופרמרקט הקרוב אליכם? למשל, בקטע הזה מתוך הוועדה, חבר הכנסת עידן רול מכחול לבן מנסה להבין כמה זמן אדם יצטרך לצעוד כדי להחזיר בקבוק למכונה בעיר טבריה. סליחה? בכל טבריה יש כ7 מכונות. אני מעריך ש10 מכונות יהיו בטבריה, מתוך אוכלוסייה של 45,000 תושבים, 9.6 קילומטר. זה לא מספיק שכולם בעד מחזור, צריך גם להנגיש אותו מאוד. אחרת הבקבוקים יגיעו בחזרה לפח הירוק. שם מצפים להם כמעט חיי נצח. 500 שנים עד שהתקלו, הרבה אחרי שכל מי שנהנו מהם בפריסת העזיבה שלך בצבא ילכו לעולמם. פעם, לפני הקורונה, כשהייתי לפעמים נוסעת לחופשות באירופה, תמיד שמתי לב כמה קל למחזר שם. למשל בגרמניה. הפחים הצבעוניים כל כך נפוצים, ממש בכל פינת רחוב. על כל אחד ואחד מהם כתוב בדיוק מה צריך להכניס אליו. במצב כזה של סדר גרמני, להימנע ממחזור זאת בחירה אקטיבית שיש בה אטימות, אפילו רוע. כל המערכת מגויסת לעודד את האזרח לפתח הרגלים טובים. אבל בישראל, במצב הנוכחי, שבו אף אחד לא מבין מה באמת קורה לבקבוקים,
צריך הרבה רצון טוב כדי להגיע לכלוב המתכת עם הבקבוקים, ועוד יותר רצון טוב כדי להגיע למכונות, אם הן יגיעו. וזה מביא אותנו לשאלה השנייה. מה תרגישו אם המחיר של בקבוק קולה יעלה בשקל שלם? נראה שזה מה שהכי יחיב לחקים מהמפלגות החרדיות. הם הקולות הכי חזקים נגד חוק הפיקדון מאז ומעולם. למרות שיור הוועדה, יעקב מרגי משס, ביקש בפתיחת הדיון. אני כן מבקש, ואני אעמוד על זה בתוקף. אם מישהו ינסה לשים כיפה על מכלי המשקה הגדולים או על הפיקדון, אנחנו לא שם. אפשר לייחס לחרדים אינטרסים זרים. בתחקיר של דה מרקר מהשנה שעברה, נחשפה העברת תרומות משמעותית לחסידות גור משתי חברות המשקאות הגדולות בישראל, טמפו, המזוהה עם פפסי, והחברה המרכזית למשקאות, שמחזיקה את קוקה קולה, פריגת ופיוסטי, כולם משקאות שכיף לשתות בחבורה, כשכל אחד מוזג לו קוס מהבקבוק המשפחתי. התרומות, בסכום של למעלה מ1,700,000 שקלים, הועברו לפי דה מרקר בסמוך לאישור רפורמת סימון הסוכר במשרד הבריאות, שבו ישב באותה העת יעקב ליצמן, חסיד גורו. הרפורמה הזאת אימה מאוד על חברות המשקאות, ובאמת נעשו שינויים שהקלו אימן. אפשר לחשוד שיש משהו כזה שקורה גם כאן, מתחת לפני השטח. אבל יכול להיות שיש פה משהו אחר, והמשהו הזה הוא מהו בקבוק בשביל כל אחד מאיתנו. יש מי שרואה בזה רע לטוף בזיהום, ויש מי שרואה בבקבוק מוצר חגיגי, סמל למסיבה או למפגש משפחתי. רציתי לדעת מהו בקבוק בשביל משפחה חרדית, אז התקשרתי לעקיבא וייס, כתב דת וחרדים בכאן חדשות, וגם מעצבת המייסד של חיות כיס. החשש מכל התייקרות של מוצר, בפרט מוצר כמו בקבוקים גדולים, שזה מוצר צריכה מאוד בסיסי בכל בית, אנחנו מדברים על יום-יום, בעיקר בשבתות, חגים, שמחות, שמשתמשים בשתייה מתוקה יותר, ופשוט הראש הכלכלי החרדי שמסתכל אומר, אנחנו לא יכולים לתת יד שדבר כזה יעלה, כי בסוף זה פוגע בציבור החלש, הציבור החרדי בחלקו זה ציבור מאוד, שחי מאוד בצמצום, וכל שקל הוא חי אותו. כשחושבים ככה, פתאום קל להבין איך מחזור בישראל נראה כמו פריבילגיה. אבל אולי זאת נאיביות. אולי באמת הכל רק שחיתות ואינטרסים, רק הבלבלה של התהליך. אולי באמת החלטה להרחיב את החוק שהתקבלה בוועדה, תשים סוף לסגה הזאת. הנה גלית מהמשרד להגנת הסביבה. ברגע שיש לזה תמריץ כלכלי, ברגע שאני יודעת שיש לזה מחיר, אני אסוף את זה באיזשהו מכל נפרד בבית, וכשאני חוזרת לסופר לעשות את הקנייה השבועית או הדו-שבועית, אני אלך למכונה, אני אחזיר את זה, באותו הפתק שאני אקבל, אני אלך כבר אעשה את הקנייה הבאה שלי. והאמת, בניסוי הקודם של המשרד, זה כבר ממש הוכיח את עצמו, לפחות בעיני יובל מהמשרד להגנת הסביבה. אנחנו המדינה שהמחיר על שקית הוא הנמוך ביותר בעולם. כשהתחלנו את המהלך של השקיות, כולם אמרו לנו, צריך מינימום 40-50 אגורות לשקית, כדי שאנשים ישנו את ההתנהגות שלהם. וגם אנחנו במשרד, כשהסתכלנו על המחירים בעולם, שזה צריכה להיות העלות של שקית. אבל ששמנו בסופו של דבר את העלות של 10 אגורות, וראינו את הירידה של 70-80% ויותר בצריכה של שקיות פלסטיק חד פעמיות, ראינו כמה הציבור בישראל הוא מושפע מסיגנלים כלכליים, ואנחנו מאמינים שגם זה יהיה המקרה של הפיקדון. אולי בראשון בדצמבר בשנת 2021, כמו במתי קסם, במקום שבו יהיו בקבוקים, אנחנו נראה פתאום שקלים. וכשהבקבוק הריק, סוף סוף יהיה שווה כמה מטבעות, הגורל שלו ישתנה. בסך הכל, אם יש משהו משותף לכל הישראלים, זה שאף אחד לא רוצה לצאת פרייר. עד לסיום העבודה על הפרק לא קיבלנו תגובה מתאגיד המחזור אלה. אחרי פניות רבות, נציגי החברה המרכזית למשקאות הפנו אותנו להתאחדות התעשיינים. דובר ההתאחדות העביר פנייה ארוכה מאוד, תוכלו לקרוא אותה במלואה בעמוד הפייסבוק של חיות כיס ובאתר כאן. תמצית התגובה היא שהפיקדון נפגע בעיקר במשפחות ברוכות ילדים, שהתוכנית של ההתאחדות להמשך האיסוף הוולונטרי לא נשקלה כיאות. עוד מוסיף הדובר ואומר כי בדעת התאחדות התעשיינים לפנות למבקר המדינה, כדי לפתוח בחקירה על תהליך קבלת ההחלטות במשרד להגנת הסביבה. האזנתם לחיות כיס. העורכת שלנו היא מאיה קוסובר. עורך הסאונד, אסף רפפורט. סייעה בעריכת הסאונד, רחל רפאלי.
בהכנת הפרק סייעו המתמחים שלנו, דניאל סידון, עדי סלם והדר בוטח. במערכת גם צליל אברהם ושאול אמסטרדמסקי. יש לנו עוד פרקים שעוסקים בצדדים הרגשיים והמפתיעים של פגיעה בסביבה, נשים לינקים באתר. כל הפרקים של חיות כיס, ובכלל של כל הסקטי כאן המדהימים, זמינים להזנה בכל אפליקציות ההסקטים, וגם באתר כאן. אני דנה פרנק, תודה שהזנתן.